שלום, קצת נפיל את הגוף, נעשה כמה פה תרגילים עם 10 דקות, 10 דקות של קצת להזיז את הגוף, להתעורר, להגיד בוקר טוב למפרקים, לשירים, לשחרר את הבעות, יופי, בואו להפיל את הגוף למעלה, ברך, כתף, אחורה עם המרפקים, יש, למתוח, יש, 4, 3, 2, 1, ומצד, הופ, הופ. ואחורה. לא צריך שתנועה נכונה פה, זה רק קצת לזוז. אם את אומרת, לא, אני לא יכולה לעשות את זה, אז לעשות משהו אחר, לרוץ במקום, להזיז את הברכיים, חשוב שהברכיים יהיו חמות. קצת ריצה במקום, אפשר לשנות גם, את יכולה לעשות וריאציה שלך. אם התרגיל בתוך 10 דקות לא מתאים, לעשות משהו אחר, העיקר שלא לעצור. כי 10 דקות זה לא הרבה זמן, צריך לנצל אותה. הנה פה, קצת מתיחה, קצת מצד השני. הקצב שלה שיהיה עצב, כן? אני עושה לאט מדי, זה לא עובר. הופ, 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 הופ. יפה, 4, 3, 2, אחרון, יופי. בואו נעשה הלק פנימי של הרגליים. אז אנחנו עושים רגליים פתוחות, אופס, תוך כדי שאני מסבירה אנחנו לא נעצור, נעשה תרגיל, אז הברכיים לצדדים, שיהיה זווית פתוחה, והבטן נכנסת. מאוד חשוב גם פה שהברכיים לא יהיו קדימה ככה, אנחנו עם הישבן כיוון אחורה. יופי, ומתחילים להרגיש פה. ויותר למטה זה יותר ממוקד, בואו לעצור קצת למטה, נעשה קטנים, תרגישו קצת, להכניס, הופ, צ'ה, יפה, 4, 3, 2, אפשר לעשות גדולים יותר מידה, למטה, לפתוח, למטה, לפתוח, או, עוד 4, 3, 2, 1, לסגור רגליים. אנחנו עדיין בחלק הפנימי של הרגל, בואו להפעיל גם את הידיים, כמו עושים עם הרגל כיוון פנימי, להכניס אותה, הברך עושה עלייה, הרגל כמה כשיותר ישרות, 4, 3, 2, יפה, ותשחרר קצת, סיבובים, העיקר זה לא לעצור, שהגוף יהיה 10 דקות ממש בתפקיד, בפנימה. להכניס את הבטן, פה חשוב גם שיווי משקל, כן? אז זאת אומרת, אין לי שיווי משקל, נכון? שמעת כל הזמן. בטח שיש לך שיווי משקל, כי עם השיווי משקל את לא יכולה ללכת ברגל. פשוט צריך לשפר את השיווי משקל שלך. איך משפרים? הנה מה שאנחנו עושים. אם צריכה לשים רגל, בסדר, לא קרה כלום. 2, 1, לשחרר.
יופי, ונעשה קצת תרגילים על הרצפה. יופי, אנחנו פה נמשיך על הרצפה, נעשה פה הרגל התחתונה, או להרים, זה הרגל שאנחנו בזווית, כן? לא ככה, לא ככה בזווית, מסתכלים. ולמעלה, היד יכולה להיות פה, יכולה להיות על הראש, על הברך, איפה שנוח, העיקר שזו הרגל הזאת. מביאה את המשקל של עצמה. שלוש, שתיים, אחת, ומושכים את הברכיים. או! עינת, זה תרגיל קשה. לא כל כך. לא ממש ממש בהתחלה, אבל אנחנו צריכים להטביע את הגוף. נעשה קצת, ועם הזמן זה יהיה קל קל קל. בשלוש, שתיים, אחת. בואו נחליף קצת. אופס. עוד פעם, הרגל התחתונה למעלה. הבטן זזה, למה? צריך למשוך אותה פנימה, כשהרגל באה, הבטן עוזרת לרגל. משוך, לא כתפיים, לא פה גב, לא לזוז פה. פה יציב, יד, כתפיים, רק בטן. ארבע, שלוש, שתיים, אחת. ומושכים את הברכיים, אותו דבר, אותו מקום פה עם היד. מה שעושים מצד אחד, צריך לעשות בצד השני, כן? שלא נהיה עקומות בטעות. יופי. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, יופי. עכשיו נפעיל קצת גב התחתון, נשכב על הבטן, ואנחנו צריכים לכווץ כל האזור של האגן, הרגליים, ונרים פה עוד קצת, קצת להרים. זה קשה מדי, אז לעשות קטן. לעשות קטן. לא קשה בכלל, אז לעשות גדול. וזה מאוד בריא לגב. צריך לחזק את הגב שלנו. הנה מעלה, ארבע, שלוש, שתיים. סופר. ואנחנו מסיימים עם פלנק. לא לדאוג על פלנק, מי שלא עשה אף פעם, זה תרגיל מצוין. בואו נעשה עם המדבקים על הרצפה, יש כמה צורות לעשות, כן? בואו נעשה פה, הרגל אחד ישרה, אנחנו מכניסים את האזור הבטן, מחזיקים שם, והרגל השנייה, גם שם. מחזיקים את המרכז, מרגישים את הישבן גם מכווץ, מחזיקים שם הפלנק. אם אנחנו עושים את זה יותר זמן, זה יותר קשה כמובן, כן? אבל יותר חשוב מלהחזיק הרבה זמן, זה להחזיק את זה בצורה יותר איכותית. אז יותר פופיק נכנס עמוק, ומתרכזים, נספור עוד קצת. ארבע, שלוש, שתיים, ברכיים, ולמתוח. יופי, כל הכבוד לך, 10 דקות של כיף, ולהזיז את הגוף, וככה אפשר להמשיך את היום, בכיף גדול. תודה על תשומת לב שלך. נשיקות.